סיוון חילאי, בוקר טוב סיוון. בוקר טוב עטילה. כן, אנחנו נמצאים בדיזינגוף סנטר בתל אביב, והגענו לבדוק איך בעלי העסקים התעוררו הבוקר אחרי ששמעו את שר האוצר אביגדור ליברמן אתמול אומר שהוא לא יחלק מתנות, לא יחלק מענקים, ושם דגש אפילו על הקניונים והמסעדות שלטענתו בשנת 2021 עשו רווח יפה מאוד ואין צורך להעניק להם איזה שהם הטבות או מענקים כפי שעשתה הממשלה הקודמת. וגם כאן בקניונים אנחנו שומעים מלא מעט בעלי עסקים שאומרים שמאז שהחלו את התו הירוק, שאומנם ביטלו אותו אתמול, אבל היה כאן בערך חודש וחצי, כן הייתה ירידה ופחות אנשים הגיעו, אפילו היו לא מעט הפגנות של כל מיני מתנגדים לתו הירוק שגרמו לכך שפחות ופחות אנשים הגיעו אל הקניונים. והדבר הזה כבר מתחיל לחלחל הבוקר כשמבינים ששר האוצר פשוט בא להראות כאן, אני לא הולך לפזר כסף גם אם תהיו במצוקה, כי מבחינתי אתם הרווחתם השנה. ואנחנו הגענו לשאול מה חושבים על זה כאן. אלון פילץ, אתה מנכ"ל ובעלים שותף של דיזינגוף סנטר, מה חשבת על ההתבטאויות האלה של שר האוצר? קודם כל אני חושב שגם אם הייתה שנה טובה במשק כולו, בענפים של הקמעונאות והמסעדנות זה לא לגמרי נכון, הרבה עסקים נסגרו והרבה עסקים נפגעו. בית, אני חושב שזה לא כל כך רלוונטי הוויכוח הפוליטי שלו עם הממשלה הקודמת. יש מצב קיים, אנחנו חווים בערך מאמצע דצמבר ירידה משמעותית, היא נובעת מהתו הירוק שהיה הכרחי בגלל ההתפרצות המחודשת. אין לנו מחלוקת שבריאות הציבור זה דבר קריטי. מצד שני, יש פגיעה במסחר והאוצר יודע את זה, וזה עניין של התמשכות. כלומר, בתקופה האחרונה, דיזינגוף סנטר היה ריק יחסית, כמו בימים של סגר, אבל אין סגר. לא, אני לא חושב שהגענו לימים של סגר, אבל בהחלט יש ירידה גם במחירות וגם בתנועת קהל, אנשים נזהרים. מה אתם שומעים פה קצת מבעלי החנויות? אז אני רוצה רגע להתייחס. אז א', סיימנו את התו הירוק וחזרנו לתו סגול, שזה בעצם אומר, אני מזכיר, מסכות חובה, מרחק, אבל אין בדיקה נוספת של תו ירוק, וזה אומר שאנשים יכולים, ואני מזמין אותם לחזור לחנויות, יש הרבה מבצעים, 70%, זרה ופוקס וקבוצות אחרות, תנהגו בביטחה ותחזרו לחנויות, כולל העסקים הקטנים, זה מאוד מאוד חשוב. דבר שני, כן, הירידה קיימת, אנחנו יודעים את זה מהרבה עסקים, אני מקווה שעכשיו יתחיל שיפור, ואני מציע לאוצר, ואני חושב שזה גם יהיה הוגן, להסתכל על הדוחות מע"מ של העסקים הקטנים, ואם אכן הירידה תהיה רציפה בדצמבר ובינואר, הוא יכול לשקול במרץ ואפריל, בלי לפזר כסף, לעשות איזשהו החזר שיפצה קצת את האנשים, כי הם אכן נפגעו, ולא רק לספור מה היה לפני שנה או לפני שנתיים במשק בכללותו. שר האוצר מגיע למסעדה, רואה מסעדה מלאה, אז הוא אומר, אוקיי, אז המסעדות עושות כסף טוב, אבל חשוב להסביר שמה שרואים יום אחד או במקום אחד לא משקף את המשק כולו. זה לחלוטין נכון. אני חושב שענף המסעדות התאים את עצמו, יש טייק-אווי, יש כל מיני דברים שאכן פיצו בעסקים מסוימים. מצד שני, יש עסקים שבהחלט בנויים על תנועת קהל. ענף הקניונים חי על זה שאנשים באים ומבקרים ונהנים, ואם הם לא מגיעים, אז מן הסתם הפדיון נפגע והעסקים נפגעים, ומוטב שלא יעשו הכללות, אלא אם רוצים לעזור בצורה מתונה, בצורה סבירה, לא לפזר כסף, אפשר יהיה לעשות את זה, ואנחנו נשמח שיעשו את זה, לא ברמת בעלי הקניונים, אלא ברמת העסקים עצמם. אלון פילץ, תודה רבה לך. עוד, אפשר להגיד עוד? כן, בטח. יש בסנטר ולא רק הערכות, יש פה מתחם חיסונים, יש פה בדיקות חינמיות של איכילוב, ערוכים לתת שירות בטוח ככל שאפשר. שוב, זה לא ייחודי רק לנו, משתדלים בכל העיר לעשות את זה, ואני קורא לקהל לנסות לחזור לעסקים בבטחה, לפקוד אותנו. אביבית פייגן, את בעלים של חנות תכשיטים כאן, ספרי לי מה חשבת כששמעת את דברי השר אתמול. כשאני שמעתי את מה שהוא אמר, אני פשוט אין לי מילים. הבן אדם הזה חי בלה-לה-לנד, פשוט אין לי מילים, כי לאט לאט הקניונים דורכים, לאט לאט העסקים, ומה שקורה פה זה פשוט הרס כלכלי ולאט לאט. תנסי באמת להסביר לנו מה זה אומר, פחות אנשים מגיעים או שפחות קונים, כי אולי המשבר הכלכלי גם עדיין מקשה עליהם?
קודם כל, בגלל כל המגפה הזאת שפורצת, אז פחות אנשים גם נכנסים לקניונים, גם עם הסיפור של התו הירוק, גם הסיפור של התיירות. פשוט מאוד, מי שסופג את זה, זה הקניונים, זה בעלי העסקים, זה גם בחוץ, בעיקר בקניונים, ופשוט מאוד, איך שליברמן מתנהג, זה מזעזע ברמות, הוא כאילו חי בלה-לה-לנד. הוא אומר בעצם שנת 2021 הייתה טובה לעסקים, אנשים יותר רצו חוצה, יותר קנו, הוא בטוח שאתם ההכנסות שלכם השנה היו מצוינות. הוא חי בלה-לה-לנד. אני מוכנה להראות לו את הדוחות Z שלי לעומת כל השנים הקודמות. וזה פשוט, גם כל הקטע שלא לתת מענקים ואיזושהי עזרה, זה פשוט לאט לאט דואך, הכלכלה לאט לאט דואכת, הם מקבלים את המשכורות שלהם, הם מקבלים את ההכנסות שלהם, כל אחד בא ומבטיח דברים, אבל שורה התחתונה זה אנחנו, איך שאנחנו מתמודדים ביום יום, יש פה אנשים עם משפחות, עצמאים, בקניונים, זה פשוט זוועה מה שקורה פה. ותודה, אנחנו רוצים להיכנס פנימה לאשר, שאני רק אגיד שהוא בעלים של החנות הזאת, אבל מוצא את עצמו צריך לעבוד, כי העובדים שלו נמצאים בבידוד. אשר, אנחנו ממש מפריעים לך פה עם לקוחה, שלום. אלן, מה נשמע? ספר לנו, דיברנו מקודם ככה על הדברים ששר האוצר ליברמן אמר, על היחס לקניונים, מה היית אומר לו? אני קודם כל הייתי מזמין אותו להגיע לקניון שלנו, לבוא ולראות, לעשות איתו סיור פה ולהראות לו עד כמה כמות האנשים ירדה בקניון. אנחנו מדברים על מספרים אחרים לגמרי ממה שהיה לפני, אני מדבר לפחות על 30% פדיון פחות. אנחנו תופסים אותך כאן עם הלקוחה, זו הלקוחה הראשונה שנכנסה היום? היום הלקוחה הראשונה, אני כבר פה שעה, זו הלקוחה הראשונה, מאוד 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 דליל פה, הקניון ממש ממש ריק. ועוד פעם, זה לא מפוזיציה פוליטית, אני בעד הממשלה, אני הצבעתי לממשלה, אבל פשוט מה שקורה פה, לא יכול להמשיך עוד הרבה זמן, אנשים כנראה מפחדים להגיע, אנשים משנים להם כל פעם את ההנחיות, אנשים לא יודעים מי נגד מי פה. כששר האוצר אומר, הקניונים הרוויחו יפה השנה, מה אתה חושב? אז אני אומר לו שיבוא, ואין לנו בעיה להראות לו מספרים ונתונים, ולהראות לו עד כמה אנחנו הרבה הרבה פחות משנים עברו. אנחנו לא מדברים על אותם מספרים, לא מדברים על אותם כמויות לקוחות, גם הלקוחות עצמם, בגלל המצב שלהם, זאת אומרת, זה הכל גלגל כזה שמתגלגל, אז גם אצלם, אתה יודע, פרנסה וזה כנראה שפחות, וגם הם פחות מוצאים כסף, וזה מתגלגל, זה מגיע אלינו, ואנחנו פחות הפדיון שלנו, וזה פשוט משהו שלא יכול להימשך הרבה זמן. אז הנה, אנחנו שמענו את אביבית אומרת, שר האוצר חי בלה-לה-לנד, אז מה, הוא לא מחובר למה שקורה בשטח? כנראה שלא. כנראה שהוא צריך לצאת לשטח, אני לא יודע מה הוא ראה במודיעין, שיצא לקניונים ויראה בדיוק מה קורה בקניונים. אשר, תודה רבה לך. תודה לכם. אז כן, פה מזמינים את שר האוצר לבוא לעשות סיבוב, לראות איך דיזינגוף סנטר ובכלל קניונים אחרים התרוקנו באופן משמעותי מאז שהחל התו הירוק, מאז שהמגבלות הולכות ומשתנות באמת כל שבוע, וללקוחות כבר קשה לעקוב, אז הם מגיעים פחות, וזה המסר שאנחנו נעביר מכאן, ונקווה שהוא יישמע. עד כאן, נטילה. תודה רבה לך, סיוון חילאי, על הדיווח הזה.